חברים, אז בעזרת השם אנחנו ממשיכים פה בהשתפכות הנפש. אז עיקר ההתבודדות הוא בלילה, שאז הכל ישנים, וגם שיהיה המקום מחוץ לעיר, שילך בדרך יחידי. אנחנו פה בכף ה' בחשוון. דיינו במקום שאין בני אדם הולכים שם אפילו ביום, ועל ידי זה שמתבודד בלילה בדרך יחידי כנל, ומפנה ליבו ודעתו מכל עסקי העולם הזה, ומבטל על הכל עד שמבטל את עצמו לגמרי, דהיינו שבתחילה מתפלל הרבה עד שמבטל מידה זאת, ואחר כך מתפלל הרבה עד שהוא מבטל מידה אחרת. בעזרת השם שנזכה בזכותך בינה, נחמן נחמן נאמן אנחנו, וזרענו וזרע זרענו, ועד סוף כל הדורות וכל עם ישראל. בעזרת השם שנזכה לקיים את זה בשלמות ובענווה כפי רצון רבנו. בזכותך בינה, נחמן נחמן נאמן, שנזכה, שנזכה, שנזכה. זה מעלה גדולה העולה על הכל, וגם תיקון חצות. את השם שנזכה לעשות את זה. ואחר כך מתפלל הרבה עוד, עד שמבטל את עצמו לגמרי, שלא יהיה בו שום גאות ושום ממשות, עד שיהיה בעיניו כעין ואפס, ממש. וזוכה על ידי זה לבוא לבחינת ביטול באמת, על ידי זה נכלל נפשו בשורשו, בהרדותו יתברך אינסוף, שנקחה מחויב המציאות כידוע. ועל ידי זה נכללים כל העולמות התלויים בנפשו, גם כן בהרדותו יתברך האינסוף, שנקרא מחויב במציאות. וזה פירוש המשנה, הנאור בלילה והמהלך בדרך יחידי הנ"ל כנ"ל, כמו שמוסבר שמה בליקוטי מוהר"ן, ומפנה ליבו מכל עסקי העולם הזה, כדי שיבואו לבחינת ביטול באמת. וזה לבטלה, היינו, כנ"ל, הרי זה האדם מתחייב, היינו, שנכלל בהרדותו יתברך, שנקרא מחויב המציאות, וזה בנפשו. היינו, שנפשו עם כל העולמות התלויים בנפשו נכללים ומחויב המציאות כנ"ל. ועיין בספר עלים לתחופה במכתב רש צדיק ג', אחר שמביא שם בקצרה דברים מועטים בהתורה הנאור בלילה הנ"ל, כתב שם בזה הלשון, איכן אנחנו בעולם שזכינו לשמוע כזאת ועדיין מתורתו אנחנו רחוקים, ואני צועק בליבי עתה על הימים שעברו כמה שנים שלא זכיתי לקיים זאת מריבוי המניות, אבל אני משמח עצמי על המעט דמעט שזכיתי לפעמים לקיים מעט מזה. וגם מה שזכינו לפרש שיחתנו ביום לפניו יתברך, הוא גם כן יקר מאוד מאוד, כי אליו כל אדם זוכה לקיים כל הנ"ל בשלמות. גם שנזכה לקיים את זה בשלמות בעזרת השם. ואשרי הזוכה להתבודדות אפילו ביום, אבל אשרי ואשרי הזוכה לקיים בפשיטות הנאור בלילה וכו', עד שיזכה להיכלל על ידי זה בחיוב המציאות ולהעלות כל העולם התלוי בו ולהיכלל בו יתברך, שהוא מחויב המציאות. יהי חלקי מהם לעולם וכו', עיין שם כל המכתבים. ופעם אחת דיבר מורנו הרב רבי נתן, זכר צדיק לברכה, מהדרך הקדוש הזה של הנאור בלילה, כפי שגילה זאת האדמו"ר, רבי נחמן נחמן נאמן הקדוש, זכר צדיק וקדוש לברכה, ואמר אז בזה הלשון, עוד יהיה זמן שיהיה הדרך הזה דרך כבושה לרבים. כמו עכשיו הוא דרך כבושה בכל בוקר להניח תלית ותפילין וכו'. ואודות הפחתים שיש בזה, אמר אדוננו מורנו ורבנו זכר צדיק וקדוש לברכה, שאם היה לו בן יחיד, היה משלחו יחידי בלילה לשדה, ולא היה חושש לשום דבר. ואמר זאת על כל האדם שאין לו לפחות כלל, איש לוחי מצווה אינם ניזוקים. ומורנו הרב רבי נתן זכר צדיק לברכה, הוסיף לדבר בזה ואמר על זה, כמו שכתוב בזוהר הקדוש לעניין הליכת כלב לחברון, כלב לחברון, להשתטח על קברי האבות, ואיך לא ירה מהענקים שהיו שם. וכתב שם הזוהר הקדוש, מאן דהוא בדחקא לא מסתכל מדי, כך כלב בגין דהבה בדחקא לא יסתכל מדי, ויתה לצלעה על קברי אבהן וכולי עיין שם. וכן בעניין הזה כל מי שיודע הוא מחשב את עצמו היטב, וכהרף עין יבחחו ימיו ויצטרך לתן דין וחשבון מכל מעשה וכו', ולא יבטחו לו על שום דבר וכו'. מי שמחשב את עצמו בכל זה בוודאי לא יביט על שום פחד מהפחדים וכיוצא, ומכל שכן שבאמת אין בזה פחד כלל כנזכר לאל. גם סיפר מורנו הרב רבי נתן זכר צדיק לברכה, מעשה מהבעל שם טוב הקדוש זכר צדיק וקדוש לברכה, פעם אחת התפלל עם החבריה שלו
והתפללו בהתלהבות גדול מאוד, כדחקם. אחר כך, כשגמרו תפילתם, ראו שהבעל שם טוב והקדוש הצדיק וקדוש לברכה, הוא בפנים זועפות מאוד. אחר כך ענה ואמר להם, בעת שהתפללתם, הכניס הבעל דבר בכל אחד מכם מחשבות של גאות ורמות רוחה, בזה שאתם מתפללים בהתלהבות ובדבקות כזה. ועל ידי זה נתעורר למעלה, כי תחוג עליכם והיה לי יגיעה גדולה עד שאימתקתי זאת. וסיפר זאת למען דעת כמה וכמה צריכים להרבות בתפילה ולנצל מגאות, שהיא איתו תואבת השם, כי יכול להיות שאפילו שכבר נקיים מכל התאוות והמידות רעות, אף על פי כן יכול להישאר בלב גאווה, תמונה חס ושלום, למבואר בהתורה הנר בלילה הנ"ל, ועל כן צריכים בשביל זה להרבות מאוד בהתבודדות ובתפילות וצעקות להשם יתברך בלילה, הוא הדרך היחידי עד שיזכה לבחינת ביטול באמת, שלא יהיה בו שום גאות ושום ממשות, עד שיזכה על ידי זה להיות נכלל עם כל העולמות, עד אלוהים בנפשו, בהרדותו יתברך האינסוף, שהוא מחויב במציאות כנ"ל. אוקיי, ברוך השם. יהי רצון הקדוש ברוך הוא שתעזור לנו לגמור את זה, אם ירצה השם. ותעורר, אולי אני אעשה את זה הפוך, בוא נראה מה זה ייתן. אולי זה יותר טוב ככה נראה. ותעורר חמך אלינו ותשלח לנו מנהיג עמדי, רואה נאמן, שיהיה לו כל כוח לקרבנו אליך באמת, ונזכה להיכלל בשבעה רועים לקדושה שהם כלליות הקדושה, כלליות אמונה הקדושה של ישראל עם כקודשך, ונזכה להיכלל ברבי נחמן נחמן מומן, הכלול בשבעה רועים כמו שהוא אמר בעצמו. בעזרת השם ושהוא שורש של כל הבריאה ושל כל הצדיקים ושל כל התורה. ושהוא עיקר שלימות לשון הקודש ושהוא תיקון הכללי ושהוא הכל רבי נחמן נחמן מומן. הוא נער המתאר מכל הכתמים ותמשיך עלינו ותשפיע עלינו אמונה קדושה על ידם ועל ידו. ועשה למענך ולמען השבעה רועים שהם אברהם יצחק ויעקב משה. אהרון, יוסף ודוד ורבי ננדח נחמן נחמן מאומן הכולל לכולם, ולמען כל הצדיקים שהיו בכל דור ודור עד עתה, ולמען הצדיקים האמיתיים שבדור הזה, ולמען כל בית ישראל עמך, ותשפיע עלינו ממעון קודשך, ותיטב לנו בטובך באמת, ותכוננו בחסדך אמונתך הקדושה בשלמות, ושנזכה להאמין בך, אדוני אלוהינו ולאהבותינו, ובצדיקך האמיתיים, הן בצדיקים האמיתיים שוכני עפר, קדושים אשר בעצמה, הן בצדיקי אמת ומוכיחי אמת וכשרים אמיתיים שבדור הזה, ובכולם יזכה להאמין באמת ובאמונה שלמה בלי שום בלבול ונטייה כלל, חס ושלום, ולא יהיה לי שום ערעור אחריהם כלל, ויזכה על ידי האמונה השלמה למלאות הארת הידיים הקדושים, ויזכה למלאות ידי היום לאדוני, ותיתן לי כוח להכניע ולשבר ולבטל כל מיני אמונות כוזביות מן העולם, וכולם ישובו לאמונה הקדושה, ויזכה על ידי האמונה השלמה לקבל מוסר בתוכחם מוכיחי אמת, ויכניסו דבריהם בליבנו באמת, ונזכה לשוב על ידי זה בתשובה שלמה אליך באמת, ותקבץ נדחי ישראל, ותבטל ברחמך רבים כל מיני גירוש ומחלוקת מן העולם, שלא יגרשו עמך בית ישראל ממקומם לעולם, וכל אותם שכבר נתגרשו ונדחו ממקומם, מעמך בית ישראל, בכלל ובפרט כולם תחזירם ותשיבם למקומם בשלום, ותשים שלום בעולם, ותבטל כל מיני מחלוקת מן העולם. רבי נחמן נחמן מומן, סליחה אם אני אומר לכם את זה הרבה, אבל אני אסור לי להתנצל על זה, כי רבי ישראל עוד עובד לסער אמר שצריך להגיד את זה כל יום, על זה חלק, כל משמעותי כמו כל הלימוד שאנחנו עושים, רק להזכיר את שמו הזה. שהוא השיר חדש, פשוט כפול משולש ומרובה, וכל עת שאומרים את זה בכוונה זה מהפך הכל לטובה, וזה ממדיא כל הדינים וכל העוונות וכל האיסורים וכל הגזרות. ככה אמר רבי ישראל דוב עוד עשר. זה קל להגיד, אבל זה מהפך הכל. ותרחם עלינו ותטהר עמך ישראל, ותשמרנו ותצילנו תמיד מפגם הטומאת נידה חס ושלום, ותבדיל ותפחיש אותנו בכל עמך בית ישראל מפגם טומאה זו לגמרי, שלא יארע לנו ולא יזדמן לנו שום מכשול ופגם, חס ושלום, מפגם עוון נידח, חס ושלום, רק נזכה להיות קדושים וטהורים תמיד בזכות רבי נחמן נחמן מומן,
המתאר מכל הכתמים. נעשה את ההמשך בווידאו אחר, בעזרת השם.